איתו. מה, הוא היה על אופנוע? אופנוע, בית הים. לא, כפרה, לא הבאתי היום. שם, שם. למה שלומד שם? שנייה, שומעים אותך. מה יש להם, השתמים? מה הגיע? נגיד לה. אמרנו להם כבר פעמיים לצאת משם. מה את רואה דחת אף שהיה שם? אני חושב אליה. שמה, זאת כבר תבעו, למה? למה אתה לא שוכל בעיניים?